les vendredis à 13h30, vous avez rendez-vous avec votre animateur. In the Mix avec Frankie Perez. In the Mix avec Frankie Perez. 26 minutes de musique israélienne non-stop. Avec Frankie Perez. Bienvenue à vous toutes et vous tous, je suis ravi de vous retrouver. J'espère que vous êtes prêts pour la... Je vous souhaite d'excellentes fêtes. In the Mix, le son des discothèques de Tel Aviv sur RCJ. C'est parti. שהשתגעתי, מה יכול להיות, יכול להיות לך טוב נשמע שהתבלבלתי באתי ולך נשבעתי את הכל העשר הנסה ואמרת לי תלב את משחקת פה על חבל דק ואם הלכת על המעק אללה, אללה מעק איתך אני נחנק את משחקת פה על חבל דק ואם הלכת על המעק אללה, אללה מעק ואני נחנק משחקת פה על חבל דק ואם הלכת על המעק אללה, אללה מעק
דייני נכנע.
שבוע בלי נשים. אז אל תגידו לא ידעתי, וואלק לא אמרו לי משלם. ומהחבר'ה כולם לאשר. הנשיא שלנו מתחתן בעוד שבועיים, אז נרים לו מסיבה שלא ישכח. תדאגו לפס מהאישה ליום יומיים, לטובו תספרו זה לא חבר זה אח. מתחילה מסיבת הרווקים, סוף שבוע בלי חוקים, בתוך מילה נזרקים כמו תיירים. מדימונה והקריאת שמונה בנו לעשות שכונה, אז לפני החתונה כולם שרים. The Mix on your radio.
רציתי רק לפתוף אותך, רציתי לפתוף. בואי נרוץ רחוק, תני רק כמה דקות להיזכר במקומות שאז היינו ילדים. לא פחדנו סתם לחיות, ימים וסצרות לתלות את התוכחות, כמו פיסה על חבלים, כמו איזה שני מסוגלים. בחוף שמרנו רגעים בלב, שתינו בנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לכתוף. רציתי רק לכתוף אותך, רציתי לכתוף, כמו איזה שני מסוגלים. בחוף שמרנו רגעים בלב, שתינו בנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לכתוף. רציתי רק לכתוב אותך, רציתי לכתוב, כמו איזה שני משוגעים. שתינו, פה זה לא מסעדה, אני מבקש מכם שמעכשיו... פרז, אסא דרים טים.
la signature musicale des plus belles réceptions. Après avoir enflammé les plus beaux dancefloors américains, de retour des États-Unis pour la réussite de votre événement. En France ou en Israël. Get ready. Info et dispo 01 41 43 25 05. 01 41 43 25 05. Et sur frankyperez.com.